שלום נסיכות האור, מה שלומכן? כן, קראתי לכן נסיכות כי אתן באמת נסיכות. אתן בנות של מלך, ובנות של מלך יש להן כתר על הראש. אז אני כאן, אם במקרה ששכחת שאת בת של מלך אהובה שלי, אז אני כאן להזכיר לך שתשימי את הכתר על הראש שלך, כי מגיע לך, את ראויה לזה. רק מעצם היותך את מלאה בערך. אז אני אוהבת אותך מאוד, ואני רוצה ככה להעביר כאן איזשהו מסר. אני לא באמת יודעת מה הולך ככה לצאת, אני באמת אין לי גם אפילו כיוון. אז מה שאנחנו פשוט נעשה, זה פשוט שאני אתן לאנרגיה האלוקית לעבור דרכי, וככה להעביר לכם איזשהו מסר. אני מכוונת שזה יהיה מסר עוצמתי כמובן. זה יכול להיות בנוגע לאהבה, בנוגע לייעוד שלך. אני כן רק שמה כוונה שזה יהיה מסר ממש עוצמתי ומדויק למי שמגיע לסרטון הזה. אז אם הגעת אהובה, אז יש לזה סיבה, אוקיי? בסדר? כמובן שהמסרים הם כלליים, הם קולקטיביים. זה אומר שייתכן שאולי לא המסר הזה יהיה עבורך, אלא האנרגיה שמשכה אותך לפה. אז מה שלא עבורך תשליחי, המסרים הם לא לכולם אהובה. אז אנחנו נתחיל את המסר. אני אערבב עוד קצת, ואנחנו ככה ניקח נשימה עמוקה, ואנחנו אפילו אני אדליק לנו רגע שנייה פה איזשהו נר. רגע, אני רוצה את הנר הזה, אני אוהבת אותו יותר. אני אוהבת את שתיהם, אוקיי? אני אוהבת את הכל. יאללה. אוקיי, אז אנחנו ככה, אהובה שלי, נשים כוונה. אוקיי? אני ככה רוצה לשים כוונה. תראו ככה את האש, אתם רואים? קודם כל, אנרגיה של אש זה אחד מהאנרגיות האהובות עליי. זה אנרגיה של תשוקה, של רצון, של ביטוי. וככה אנחנו מעלים פה את התדר עם הנר. ויש לו גם ריח מהמם. ותראי מה יש לנו בתחתית החבילה. יש לנו את מלכת הרצונות, מלכת האש, שהרגע הדלקנו את הנר המקסים והיפה הזה, שמריח טוב. אגב, גם ריחות מעלים לנו בעצם את התדר. אז אני לגמרי ככה מזמינה אתכם שתמיד תעלו לעצמכם את התדר, לא משנה איך, אם זה בנר, אם זה בריחות נעימים שככה יגרמו לכם להרגיש טוב. אז יאללה, בואי נכוון, כבר שמנו את הכוונה, אוקיי? אני אגיד לך מה. אופה, אוקיי. יש לי פה... אוקיי. אני אגיד לך רגע משהו. יש לי פה פייה, אוקיי? ויש פה גם פרפר כזה בצבע קליפס, אוקיי? ששמתי אותו כאן, שממש לשניהם, אם תשימי לב, יש כנפיים. ואני מרגישה שמה שקורה פה, כי לא סתם נמשכתי לזה, אני מרגישה שאת רוצה לעוף. אני מרגישה שאת רוצה ממש ככה לעוף מאיזשהו משהו. והקלפים שיצאו, תראי מה יצא. יצא פה את קלף הקיסרית, אוקיי? שזה לגמרי מחבר אותי לגמרי לפייה הקסומה שאת. ויצא לנו אנרגיית השטן, אוקיי? זה יצא הפוך, אבל אני מרגישה שמאיפה שאת רוצה לעוף, עם האנרגיה של הכנפיים שככה מאוד משכה אותי, אני מרגישה שאת רוצה לעוף מאיזשהו משהו שמאוד מוריד אותך. את רוצה להתעלות, ויש משהו שמוריד אותך. אני מרגישה, זה ממש כאילו ככה כרגע אני מקבלת הורדה, שיש באמת, כי לא סתם נמשכתי באמת לכנפיים, כי גם נמשכתי לפייה וגם נמשכתי
פרפר ונמשכתי ממש לכנפיים, ובאמת שני הקלפים שיצאו זה באמת השטן והקיסרית. אז כמו שאת מבינה פה, את כבר באמת באנרגיה של קיסרית, את כולך שפע, את מלאה, יכול להיות שאת שפע של רעיונות, שפע רגשי, יכול להיות שיש לך גם שפע כלכלי, את מאוד ממגנטת, את מאוד מזינה, את אישה שופעת, הלב שלך ככה הוא מקור של אנרגיה לכל העולם, זורם דרכך באמת הרבה מאוד אנרגיה אהובה שלי. יש פה גם באמת הרבה ירוק, הרבה גם את מקלט השמש, שזה גם מבטא באמת את השמחה, את צ'קרת הלב, את צ'קרת מקלט השמש שלך. ואני רוצה להגיד, את רוצה להתרומם? ויש פה משהו שמושך אותך. בואי נבין, אוקיי, מה מושך אותך. אנחנו כמובן שמבינות שיש פה איזשהו אנרגיה פתיינית מאוד, אוקיי? זה יכול להיות איזשהו קשר מסוים, איזשהו גבר, ככה שאת אומרים לך להתעלות, כי את פייה, את קסומה. אני רוצה להגיד אפילו שאת ממש מלאך ארצי, אוקיי? שכמו פרפר לאש, אוקיי? שנמשך לתדר כזה, אוקיי? זה קורה, זה בסדר, אין פה לא שיפוטיות ולא ביקורתיות, אוקיי? אני מאוד יכולה להבין את הדבר הזה. בואי נראה מה עוד להדרכה ולהשגחה יש לספר פה. אוקיי. יש פה איזשהו משהו שאת כנראה גם לא רואה עד הסוף. ייתכן שאת ככה מרגישה שאת קצת נמצאת במקום של ירידה. אז זה אומר שלא הרבה קורה כרגע אצלך בחיים, אוקיי? יכול להיות שאת לא מרגישה מספיק מחוזרת, יכול להיות שאת מרגישה שדברים לא כל כך באמת קורים פה. את אומנם רוצה לעוף על החיים שלך, אני מרגישה. מי שאני מדברת איתה, היא רוצה לעוף, ותראי, יש לי גם את הפרפר, את השפירית, שזה גם פרפר, גם כנפיים, סליחה. אז לגמרי את רוצה לעוף, וזה גם לגמרי על היד, אז כאילו, אין מקריות בעולם. אז אני מרגישה שכרגע את רוצה מאוד לעוף על החיים שלך, ואת נמצאת בתקופה של הרבה למידה. את לומדת הרבה, יכול להיות שאת לומדת משהו באמת מעשי, ויכול להיות שאת גם לומדת להכיר באמת את עצמך, אוקיי? יכול להיות שאת גם לומדת להכיר מה באמת גורם לך לסיפוק, מה מביא לך סיפוק, מה גורם לך להנאה, למשחק, לרצונות, לתשוקה, אוקיי? בואי נראה מה עוד ככה רוצים עוד לספר לנו. מה עוד קורה פה? אוקיי. יש פה משהו שבאמת השאיר אותך הרבה מאוד זמן בתלות ובהיקשרות, באובססיה. זה ביחד עם הקלף של השטן, אמנם זה יצא מתחת לקיסרית, אבל אני לגמרי כאילו, זה כזה יצא מאוד ביחד, אוקיי? ככה שאני מאוד מקבלת שהקשר הזה, אוקיי? יש פה איזשהו קשר שהשאיר אותך הרבה מאוד זמן תלויה באוויר. יכול להיות שאותו הגבר שאנחנו כרגע מדברות עליו, הוא השאיר אותך הרבה מאוד זמן תלויה באוויר, לא סיפק לך תשובות, לא סיפק לך סגירת מעגל, הוא השאיר אותך תלויה במשך הרבה מאוד זמן, וזה קשר אותך אליו, אוקיי? זה קשר אותך, וזה גם קשר אותך לאנרגיה של ככה מאוד מג'נגלת. יכול להיות שהוא בעצמו ג'ינגל בך ובעוד מישהי, אוקיי? זה לא לכולם יהיה המסר, אז קחי את מה שזה מתחבר אלייך. אני לא רוצה להלביש פה משהו בכוח, אז גם את אל תלבישי בכוח. אבל אני רואה פה אנרגיה של ג'ינגול, אנרגיה לא מאוזנת עד הסוף, ואנרגיה בהחלט לא יציבה, אוקיי? הוא כנראה גם לא היה יציב. הוא לא היה ישר, הוא לא היה באמת שלו. אמנם הקלף הזה לא יצא לי הפוך, אבל אני כן מרגישה שבאנרגיה שלו, אוקיי? אם קלף הזה מגיע כשהוא ישר והוא באמת ככה באנרגיה הנכונה,
זה איש של אמת, של אותנטיות, של כנות, של אינטליגנציה מאוד חזקה, הוא חריף, חכם, יש בו חוכמה, אוקיי? אז באנרגיה ההפוכה שלו זה אנרגיה של שקרים, הסתרות, לא באותנטיות שלו, הוא גם לא יודע לבטא באמת את האמת שלו, ואני מרגישה שהאמת שלו היא את, יחד עם זאת, הוא לא באמת אומר לך את זה. אוקיי, מה עוד רוצים לספר לנו ולשתף אותנו? מעניין. מעניין למה הוא ככה, כן, הנה. הוא כנראה נמצא בהרבה מאוד עומס, והוא רוצה להגיע אלייך, אוקיי? עכשיו, תראי מאיזה אנרגיה הוא מגיע. הוא קודם כל נמצא עם הרבה מאוד עומס. יכול להיות שבכללי, בלי שום קשר אלייך, יש לו הרבה מאוד עומס בחיים שלו. הוא נושא איזושהי אחריות רבה בנוגע יכול להיות לעבודה, למשפחה שלו. אם יש לו אולי גם ילדים, אז יכול להיות, כי זה אנרגיה גם כאילו ילדית מאוד. יחד עם זאת אני מרגישה שהוא מאוד ככה סוגר, אוקיי? איזשהו משהו בחיים שלו שהביא אליו הרבה מאוד עומס, ולאחר מכן הוא רוצה להגיע אלייך עם אנרגיה כזו. עכשיו תראי מה הקטע. הוא סוגר משהו שהוא מאוד קרמטי, אוקיי? ומאוד חזק ומאוד עוצמתי, והוא עדיין מגיע עם אנרגיה של ילד, עם הצעה של פלירטוט, עם הצעה של ככה משהו לא באמת רציני, עם הצעה כזו של בואי נתחיל ונראה מה יהיה ונראה לאן להתקדם. אם זה כאילו יהיה טוב גם לי וגם לך, אז אנחנו נתקדם, במידה ולא, אז אנחנו נרד מהפרק הזה. הוא לא מגיע, אוקיי? הוא לא מגיע מוכן באמת, הוא לא מגיע מוכן רגשית בעיקר. מעניין. מעניין מאוד מה יש לנו עוד ככה לשמוע על המר בחור הזה. מה עוד רוצים לשתף אותנו? כן, אוקיי. תראי, לאחריו הגיע גבר מבוסת רגשית, אוקיי? עכשיו, עוד פעם, אמנם זה יצא לי לא הפוך, אבל יחד עם זאת, מכיוון שהוא עדיין מגיע עם האנרגיה הזו, אני מרגישה שיש פה איזשהו עניין שהוא מרגיש שהוא עדיין לא מבוסת רגשי, ולכן הוא מגיע עם האנרגיה הילדית, הבוסרית, הפלרטטנית הזו, אוקיי? ואני גם מרגישה שיש איזשהו עוד משהו באנרגיה שלך, שמדבר איתי על איך את מתחילה לבסט את הרגשות שלך בכל מה שנוגע לקשר הזה, אוקיי? יכול להיות שבעקבות שהקשר הזה ככה הוא מאוד up and down כזה, אז את לא מבוסתת רגשית, ובגלל שאת לא מבוסתת רגשית, אוקיי? הקשר הזה כל הזמן יגרום לך להיות בעליות וירידות, וכשאת תהיי בירידה, הירידה היא לא תהיה סבבי, היא תהיה מאוד מרסקת, הרגשות שלך, אוקיי? זה גם קלף שבעצם מדבר איתי על הצפה רגשית כשהוא נמצא בצד ההפוך שלו. אז אומרים לך פה, אהובה שלי, תהיי מבוסתת, אוקיי? מבחינה רגשית, אוקיי? יש לך גם אנרגיה נקבית וגם אנרגיה זכרית, וזה יצא לי עם האנרגיה הזכרית. אז אומרים לי שבאנרגיה הזכרית שלך, את אמורה ללמוד איך לשלוט ברגשות שלך. כי הוא יגיע. אני רואה פה שיש פה איזשהו בן אדם שרוצה להגיע, אוקיי? יחד עם זאת, כשהוא מגיע, זה מאוד תלוי איך הוא מגיע. אם הוא מגיע עם הצעה רגשית ופלרטטנית, או מגיע באמת בבגרות רגשית, אם הוא מגיע באנרגיה של מלך, לא של ילד, אז את יודעת, אפשר ככה באמת לראות מה האופציה של ההתקדמות של הקשר, אבל אם הוא עדיין מגיע במקום כזה, אז את אמורה לתפוס את הפיקוד, ואת אמורה ככה להיות בשליטה על הנעשה פה, ועל איך שאת מתקדמת עם הקשר הזה, במקום לחכות שהוא זה שיקבל איזושהי החלטה. זה לא אמור להיות רק ככה, זה אמור להיות ממקום של שני צדדים שיודעים לקבל החלטה משותפת. אוקיי? מערכת יחסים בכללי, כן? אני מדברת אפילו על מערכת יחסים בין אמא לבת, בין כל מערכת יחסים, אפילו בין עובד ומעביד.
זה אמור להיות תקשורת משותפת, זה אמור להיות החלטות משותפות, לא רק צד אחד מחליט. ואם הוא רק בא ומגיע והוא מחליט, אז איפה ה-say שלך בעניין הזה, אוקיי? ובהחלט יש פה באמת החלטה שאת אמורה לבסט בתוכך קודם כל, אוקיי? כדי באמת לראות אם את באמת מוכנה רגשית להתקדם עם הקשר הזה. כי אם את לא, אז האהובה שלי, כנראה שאת צריכה עוד איזשהו דברים שאת אמורה לרפא בתוכך. אני רואה פה עכשיו ככה 15-15, שזה לגמרי אהבה 6-6, אוקיי? זה תדר של אהבה, שמחה, הרמוניה, קבלה, אוקיי? ריפוי שלך עם עצמך, לאהוב את עצמך קודם כל, אוקיי? בואי נראה מה עוד רוצים ככה להגיד. זה יותר מדי קלפים. אבל יצר פה אחד, אז אני אקח את זה, כן. אז לגמרי, תראי, אומרים לך שקודם כל מאשרים את מה שאני כרגע אמרתי, אוקיי? אומרים לי, זה האמת, מה שכרגע אמרת, לגבי העניין הזה של את אמורה לקבל את ההחלטה, ואת אמורה ככה לבסט את עצמך, וככה למלא את עצמך באהבה, שמחה, הרמוניה, קבלה, חמלה, ולגמרי יש פה איזשהו התחלה חדשה שככה תביא לך הרבה מאוד אמת לתוך החיים שלך. יש פה בהחלט התחלה חדשה. בואי נבדוק לאן ההתחלה החדשה הזו, כי אני רואה שמעבר לזה שזה אמת למה שכרגע אישרו לי בעצם הדרכה, את מה שכרגע נאמר פה, זה גם התחלה חדשה, אוקיי? איזשהו אמת חדשה שמתגלה, אז אני ככה רוצה לבדוק, לשאול באמת את ההדרכה ואת בורא עולם, איזה באמת התחלה חדשה שמביאה לך אמת מתחילה לקרות בתוך החיים שלך. לאן היא גם לוקחת אותך? נבדוק את זה. בואי נראה. אוקיי, תראי, אנחנו מדברים על אמת ואמת, אוקיי, אנחנו מדברים על אמת. אוקיי, עכשיו מה העניין? תראי, זה יצא, אוקיי, הקלף הזה יצא מתחת לזה, ויצא לי פה את מלכת החרבות. אז ככה, קודם כל ממש מאשרים שבאמת יש פה כן לקריאה, אוקיי? יש פה איזשהו באמת אמת לקריאה הזו, ועם הרבה החרבות האלה, וביחד עם זאת אני מקבלת אנרגיה. שהאמת הזו שמגיעה לתוך החיים שלך, ההתחלה החדשה של האמת, לוקחת אותך להיות באותנטיות שלך. את מתחילה לקבל החלטות לא כבר מתוך הרגש שלך. זה אומר שאת מקבלת החלטות שהן מעורבות גם עם הצד הרגשי, אוקיי? יחד עם זאת, זה גם מעורב עם הצד של ההיגיון. וברגע שאת מערבת את ההיגיון, את מבינה שהקשר שעד כה היה לך בו הרבה פיתוי בו, והותיר אותך בחוסר בסיפוק והרבה זמן תלויה באוויר, והיה פה ג'ינגול, אוקיי? וחוסר באותנטיות, את מתחילה להבין שבהיגיון, אוקיי? מתוך ההיגיון שלך, שהקשר הזה כבר לא באמת שווה לך. הוא כבר לא שווה. זה אומר שגם אם יש רגש, אוקיי? אנרגיה של מים דרך אגב, אוקיי? זה אנרגיה נקבית, למרות שהקלף הזה הגיע עם אנרגיה זכרית. אבל אנרגיה של מים זה אנרגיה נקבית. אדמה, אנרגיה נקבית. רוח, אנרגיה זכרית. אש, אנרגיה זכרית. אז מה שזה אומר, אהובה שלי, שאת מתחילה להבין, אוקיי? מתוך ההיגיון שלך של האנרגיה הנקבית עם האנרגיה הזכרית, עם האנרגיה הנקבית והאנרגיה הזכרית, שזה לא שווה יותר. את לכן אומרת, אני חותכת. ואת לא עושה את זה בדרמטיות. את לא עושה את זה באיזשהו מניפולציה שהוא ייקח אותך בחזרה. את עושה את זה מתוך האמת שלך, להפך, אם כבר אנחנו מדברות פה, את עושה את זה לגמרי מתוך האמת שלך. את לא עושה את זה מתוך מניפולציה, את לא עושה את זה כדי טוב, אני עושה את זה בגלל שאולי ככה אני אמשוך אותו לתוך החיים שלי. לא ולא ולא. את אומרת,
זה כבר לא תואם את האנרגיה שלי. ומה האנרגיה שלי? האנרגיה שלי זה אמת. האנרגיה, באמת, אחד מהגבוהות שיש, זה באמת להיות בתדר של הודיה, של אהבה עצמית ואהבה כללית לתוך העולם, אוקיי? ואמת. אלה תדרים מאוד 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 גבוהים, אוקיי? תדר של הודיה זה, דרך אגב, פעם אחת אני קראתי, אני סתם רוצה ככה להעניק לכם פה איזשהו ידע שאני קיבלתי. מי שקוראת פה תהילים במקרה, אומרים שגם באמת ככה יהיה פה איזשהו גאולה כללית, כל הכתובים, כל הדברים שבאמת היו כאן, באמת לא נצטרך אותם יותר. הדבר היחידי שעדיין יישאר זה מזמור לתודה. זה רק מראה שתדר של תודה, אוקיי? זה התדר אחד הגבוהים שיש, לא פחות מאהבה. אם כבר זה נראה לי, אפילו באותו זה שוויון, אוקיי? זה שווה, זה שווה וזה שווה. התדרים האלה הם מאוד גבוהים. בואי נראה לאן עוד את הולכת. אז ככל שאת באמת שלך, אהובה שלי, את מבינה שאת לא עושה שום מניפולציה, ואת לא עושה את זה כדי להחזיר אותו. את באמת מבטאת את האמת שלך, ואת אומרת, את פשוט בהיגיון, את אומרת, אוקיי, הקשר הזה נתן לי נחת, את מקבלת לא. הוא נתן לי רוגע, את מקבלת לא. הוא נתן לך שלווה ואהבה ויציבות וביטחון, את מבינה שלא. מה הוא כן נתן לך? אובססיה, תלות, היקשרות, פיתוי, אנרגיה מאוד נמוכה, אנרגיה של מיניות, של סקרל יותר. ואז את מבינה, אוקיי, שזה הותיר אותך מאוד חסרה. זה אנרגיה של חסרה, של חסר לי, אוקיי? ואז את מבינה שוואלה, את יכולה למלא את עצמך מעצמך, אוקיי? כשאת מבינה שאת המקור האנרגיה של עצמך, את ממלאה את עצמך, ואת כבר מגיעה למקום שאת כבר לא מחפשת מבחוץ שהאחרים ימלאו אותך, בטח שלא קשר כלשהו, כי את מבינה שאת השפע, את נהר של שפע, את מעיין של שפע, אוקיי? האנרגיה זורמת דרכך, ממך אלייך ולכל העולם, ולכן אם את באנרגיה כזו של שפע, אהובה שלי, ואת מלאה בשפע, למה שאת תצטרכי אנרגיה כזו מורידה? למה? את בתדר כזה, והוא בתדר כרגע כזה. עכשיו, זה לא שהוא פחות ממך ואת יותר ממנו, ממש לא. אני לא רוצה פה ככה להעלות לך באמת את האגו. אני רוצה שלהפך, תישארי באמת בחמלה כלפיו. יחד עם זאת, זה מתוך הבנה של באמת עמוקה, שאנשים הם צומחים, הם גודלים, וזה בסדר שאת צומחת ואת פורחת ואת מתרחבת לך, וזה בסדר שהוא בוחר ללכת ולהיות במקום אחר. את מכבדת את שני הצדדים, ובגלל שאת מכבדת את שני הצדדים, את מתחילה להבין שאוקיי, אז סי לוי, וזה החיים, והכל טוב, איזה כיף, כאילו סבבה, אני משתחררת מהדבר הזה, ונחמד לי וכיף לי, וטוב לי, ואני מחכה באמת לדברים יותר טובים, לחוויות, לאטרקציות חדשות. את ככה במשך הרבה מאוד זמן, אוקיי, היית בתדר של ככה עם גורפים קפוצים, את היית בהגנת יתר, את כל הזמן היית באיזשהו מקום של אני מלקקת לעצמי את הפצעים, אני כל הזמן כאילו קשרים מסוימים פוצעים אותי, ולכן אני כל הזמן ככה מאוד בשריון ובהגנות ובגננות ובתוקפנות, ואת מבינה שוואלה די, לא בא לך להיות במקום הזה יותר. לא בא לך לשים איזשהו כלא על הלב שלך, בא לך להיות פתוחה, את מבינה שאוקיי, נפגעת, אוקיי, בסדר, הלב נפגע, ויחד עם זאת, את רוצה גם להתקדם מתוך הפגיעות הזאת, וזה גם לגמרי בסדר. את לא בוגדת בכאב שלך אם את בוחרת להתקדם, דרך אגב. תדעי לך את זה. אם את חושבת שאם את מתקדמת, אז ככה הכאב שלך ככה יעשה לך נו נו נו, לא, אהובה שלי.
ממש לא. הכאב רוצה שתתקדמי, הוא רוצה שתעשי תנועה החוצה, הוא רוצה שאת תזכרי אותו כי תתני לו מקום, זה כן. יחד עם זאת הוא רוצה לטובתך, הוא רוצה שתתקדמי. אני מאוד מאמינה בכללי, אוקיי? תראי מה יש לנו פה, את קלף הכוכב. את הכוכבת של החיים שלך, את מזמנת, את יוצרת מציאות, את מרפאה את עצמך, אנחנו גם בדיוק כאילו דיברתי על ריפוי פה ועל כאב. מה באתי להגיד? שאני מאמינה, אוקיי, שהרגשות שלנו זה ממש כמו תמרור. הם תמרורי אזהרה, ויותר מהכל הם מורים. ועולה לי כרגע גיוק, וזה לגמרי מאשר את מה שאני כרגע אומרת. באמת, הרגשות שלנו זה אחד מהתמרורים, קודם כל הם אוצר, אוקיי? יש בהם אוצרות. אם אנחנו רק נדע באמת להקשיב לרגשות שלנו, יש להם הרבה מה לספר לנו. תמיד יש להם מה לספר לנו, תמיד. יש להם סיפור עמוק לכאב, לכעס, לתסכול, למרמור, לכל רגש שתתני לו מקום, הוא יספר לך משהו. הוא יסביר לך למה הוא הגיע אלייך לתוך החיים. הוא יגיד לך למה כואב לך. אם תשבי איתו ותשאלי אותו, מה אתה בא ומספר לי כאב? מה אתה בא ומספר לי קנאה? מה את בא ומספרת לי כעס? מה את בא ומספרת לי, אני ככה קוראת כי יש לי פה קיר, אוקיי? תמונה יותר נכון של רגשות. אז מה את בא ומספרת לי שנאה? מה את בא ומספרת לי טינה? יש להם מה לספר לך, תמיד, תמיד, תמיד. ואם את קשובה מספיק, מבוססת רגשית מספיק ומוכנה באמת להיות בהקשבה מלאה, הרגשות שלך ידברו איתך, ואז הם יהיו התמרורי דרך שלך. אני יכולה להגיד לך שגם כאב, גם עצב וגם כעס, יש להם אחד מהדברים שבאמת מאופיין להם, שהם באים ובדרך כלל מדברים איתנו, הם לומר לנו מתי פרצו את הגבולות שלנו. בעיקר עצב מספר מתי אני פרצתי את הגבולות שלי, וכעס גם אומר לי מתי אני פרצתי את הגבולות, זה אומר שאני נתתי לאנשים לפרוץ לי את הגדרות ששמתי. עכשיו, אני לא שמה חומות, אבל אני שמה גבולות, אוקיי? אני שמה גבולות ברורים של אני כרגע נמצאת במקום מוגן, ואני בוחרת למי לתת להיכנס ובוחרת למי לא. וגם יש גבול מסוים עד שמותר להגיע אליי, אוקיי? זה גם לוקח זמן לבנות גם אמון באמת, כדי שיגיעו באמת לליבה. אבל מה שאני מנסה להגיד זה כשברגע שהכעס בא ומדבר איתנו, הרבה פעמים הוא אומר לנו מתי אנחנו נתנו ואפשרנו לאחרים לפרוץ לנו את הגבולות שלנו. כשרצינו להגיד לא ואמרנו כן, שהרגשנו שלא נעים לנו, שאנחנו לא רוצים לפגוע באחר, ואז אנחנו עושים על חשבון עצמנו כל מיני דברים שאנחנו לא באמת רוצים, אוקיי? אז לרגשות שלנו תמיד יש מה לספר לנו, אוקיי? תהיו קשובים לרגשות שלכם. אני מסתכלת ככה על הנר ועל ככה משהו מהדהד לי, אוקיי? הוא מהדהד לי כרגע שיש פה איזשהו חוסר במנוחה, אוקיי? הוא כזה, הוא לא רגוע. אוקיי? הוא מאוד רוקד, ואין פה שום רוח, אין פה שום סיבה שכאילו הוא ככה יתנוענע לו יותר מדי. אני מרגישה שיש פה איזשהו עניין באמת עם הרוגע והשלווה שלך. תמצאי גם את המקום הזה של מה מרגיע אותך, מה גורם לך לנחת. הקשר הזה לא גורם לך לנחת. את הכהנת הגדולה. יש לך אינטואיציה מדהימה, אהובה שלי, אוקיי? תקשיבי לאינטואיציה שלך. האינטואיציה שלך כל הזמן מדברת איתך, היא כל הזמן אומרת לך, אוקיי? בדיוק דיברנו על רגשות ואינטואיציה, זה באמת חיבור לרגשות שלנו. זה ממש ממש זה. ככל שאת מחוברת לרגשות שלך, את מחוברת לאינטואיציה שלך, והיא מדריכה אותך. אוקיי?
אל תפחדי, אל תימנעי מהרגשות שלך. תני להם באמת את המקום, תשאלי אותם מדי פעם מה הם באמת רוצים להגיד לך. אפשר קלף יותר יפה מזה, אהובה שלי? אוקיי, קודם כל אני מקבלת שעם הקלף של העולם, אוקיי, הבן אדם הזה שאנחנו גם כרגע מדברות עליו, אני מרגישה שהוא מאוד צופה בך, אוקיי? הוא מאוד רוצה גם להגיע וגם ככה לבקש סליחה עם ה-Page of Swords, אוקיי? זה גם אנרגיה של התנצלות, ואני מרגישה שהוא מאוד ככה מסתכל על ההתקדמות שלך, על מה שאת הפכת להיות, על המלכה של האינטואיציה שאת, הוא גם יודע שיש לך אינטואיציה מאוד מאוד חזקה, אוקיי? הוא יודע שאת מכשפה, אוקיי? מכשפה בקטע כמובן הכי טוב בעולם, וגם יש פה עניין של, זה קלף של אונליין, אוקיי? זה קלף של גם בן אדם שרואה אותך כמישהי שחיה את העולם הגדול, שרוצה לטרוף, אוקיי? מקודם בתחילת המסר אמרנו שאת רוצה באמת להתרומם, שאת פרפר, שיש לך כנפיים, שאת רוצה לצמוח, אז הוא לגמרי מרגיש שאת אשת העולם הגדול, שאת רוצה לטרוף את העולם, ושהעולם כאילו בכף היד שלך אפילו, אני רוצה להגיד, את עד כדי כך עצומה וחזקה, ואולי גם בתחילת המסר אמרתי לך, אוקיי, רק מעצם זה שאת באמת נסיכה ואת בת של מלך, את מוערכת, אז באמת תלמדי להעריך את עצמך כמו שבאמת את ראויה לזה. את לגמרי מסיימת פה איזשהו פרק מאוד משמעותי בחיים שלך. היה פה 31, 13, שזה לגמרי מספר של מראה. אתם הייתם מראה אחד לשנייה במשך הרבה מאוד זמן. אני רוצה לראות, אוקיי, לאן הסיום הזה וההתחלה, כי זה סיום וההתחלה מחדש. לאן ההתחלה הזו מובילה אותך? בואי נשאל פה לאן ההתחלה הזו מובילה אותך. בואי נבדוק. תראי. ובתחתית של החבילה יש פה את מלכת המטבעות ו10 מטבעות. זה חומר על חומר. ויש פה מוות ולידה מחדש והתחלה חדשה, אוקיי? ואת מתחילה להנהיג את עצמך לחלוטין, והקונפליקטים האלה הולכים להסתיים לך. אבל אני באמת אקח את הקלפים שבאמת רק אלה יצאו. אוקיי, העולם, אוקיי, שאת סוגרת ופותחת, לוקח אותך קודם כל מעבר לשפע חומרי. אני לא יכולה, תראי, אנחנו התחלנו עם שפע ואת מסיימת עם שפע, אוקיי? את הולכת לשפע גם חומרי, גם כלכלי, יחד עם זאת את הולכת לשפע רגשי, לשפע מחשבתי. את מבינה שאת מקור של שפע עצום, את מבינה שאת אנרגיה של מעיין, אוקיי? שהכל זורם דרכך, שאת אינסופית, שאת עם ביטחון. את מתחילה להבין שלבנות לעצמך ביטחון זה הדבר והכלי שהכי יתחיל לעזור לך בחיים שלך. ככל שיש לך ביטחון בעצמך, ככל שיש לך ביטחון בבורא עולם, אין משהו שיכול באמת לעצור אותך מהשפע שרוצה להגיע אלייך. שום דבר לא עומד בדרכך, אהובה שלי. אם עד כה היה משהו שבאמת עצר אותך, שזה איזשהו מקום הקשר הזה, את מתחילה לסגור את המעגל הזה ולפתוח התחלה חדשה שכולה מלאה באושר, בסיפוק, בחומריות, גם בחומריות וגם ברוחניות אני מקבלת של בן אדם סופר, אוקיי? תראי, קודם כל יצא לנו, אוקיי, בקריאה אחת, מלכות נדירות, אוקיי? אני חייבת רגע שנייה, כאילו, את האנרגיה הנקבית המדהימה, היפה והחזקה העוצמתית הזו, אוקיי? תראי, את שפע, את כהנת, את מקור של ביטחון, ואת בגבולות שלך ואת באמת שלך.
חסר לנו להיות כאילו רק עם שתי מלכות האחרונות בעצם של הטארוט, ואני מדברת פה עם אישה שפורצת את כל הגבולות של כל העולם, אוקיי? חסר לנו רק את מלכת הרגשות, שזה מלכת הגביעים, ומלכת המגנות והרצונות שהתשוקות, שלגמרי זה לגמרי מלכת המוטות, אבל אנחנו לגמרי עולות בתדר, אוקיי? אז ייתכן שבפריסה הבאה אנחנו נראה גם את האנרגיה היפהפייה של הרגש שלך ושל המגנטיות שאת, אוקיי? למרות שבקיסרית יש גם ככה את כל הארבע, אבל זה פשוט תיקוף על תיקוף על תיקוף על תיקוף על תיקוף על כמה שאת חזקה, על כמה שאת מהממת, על כמה שאת סופר אינטליגנטית, את חכמה, את נבונה, את מזינה, את מחממת, את עוטפת, את כל התורה אצלך, את אינטואיטיבית, את שפע, את מקור, את אנרגיה פשוט מדהימה, חזקה. אני אסיים פה את המסר. את סוגרת עולם ופותחת עולם חדש והולכת בגדול, אוקיי? הולכת בגדול האהובה שלי. אני רוצה להגיד לך שתעופי, אוקיי? תפרסי קחי ככה עם כל החזה בחוץ, אוקיי? וראש למעלה מורם למרומים לבורא עולם, ותעופי על החיים שלך. תלכי. אין אף אחד, אוקיי? אין אף אחד שיותר הולך להוריד אותך. את כבר מבינה את הכוח שלך ומי את. זה, ביי שלום את עושה לו. וגם אני אגיד לך ביי שלום.